רוצה לשמוע מעשה בגזר, זרע אותו בגן הירק, סבא אליעזר. גזר, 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 אין כמוהו גזר, זרע אותו בגן הירק, סבא אליעזר. פעם בגן הירק, סבא אליעזר, אחת ושתיים, פשט ידיים. כמה שסבא הוא אומנם זקן אבל צעיר בנשמה שלו, הוא משך בגזר. ילדים איתי, משוך בגזר, משוך בגזר, אל כמוהו גזר, משוך ימינה, משוך שמאלה. משוך בגזר, אין כמוהו
שמח, תראו את סבא שמח, הוא מסר לסבתא את הגזר. קראה סבתא התחיל סבא גורר אותו. את הגזר? איפה הגזר? התחיל סבא גורר אותו במגררת, והנכדה, אביגיל, סוכרדק עליו מפזר. וסבתא בתרובה בוחש ובוחש. הייתה קערה נטושה ומגודשת. אז סבתא צחק מיץ לימון לרוב, והנכדה קיטו טעמה ואמרה קיטו. אז נערך שולחן גדול וכולם ישבו מסביב לאכול. הזמינו אל השולחן את כל השכנים. באו אנשים, נשים, ילדים, זקנים, אכלו בתיאבון. את עוד לא אוכלת, וקראו. מה הקרע? אני מצלמת, אני רואה קרע, לא תכנס. לא פרצוף. וכל השכנים קראו הידד, סבא אליעזר. אברהם, לפיק ועכברון הם לא טעמו מן הגזר. קערה מלאה, דייסה, מתוקה. להם הגיש סבא אליעזר. קדימה, אתם אוכלים ונהנים? אביגיל קוראים מרבי הכלבלב. אמא של אופיר. אלון. כלבלב ענק. אריאלה חתכתילה. שומה. אלון. אין כמוכם בעולם. אין כמוכם בכלל.